טיפ מספר 17. ליהנות מהמאבק. כמו שאמרנו באחד הטיפים האחרונים, אנחנו לא רוצים שזה יהיה לנו קל מדי, אנחנו כן רוצים להתאמץ. אנחנו לא רוצים להתייאש, להגיע למצב שאנחנו לא מסוגלים. אבל אנחנו כן רוצים להגיע למצב שאנחנו נאבקים וליהנות מזה. במקומות הכי גדולים בעולם, ספורטאים, נגנים, פרפורמרים מכל סוג, מתקדמים על ידי זה שהם נאבקים כדי להצליח משהו חדש, עד שהם מצליחים אותו, ואז הם עוברים לדבר הבא, שגם בו הם צריכים להיאבק. אנחנו צריכים להיות מסוגלים להגיד לעצמנו, אני יודע שזה יהיה לי ממש ממש קשה, אבל אני מסוגל. קושי רצוי, desirable difficulty. קושי רצוי, זה הלך הרוח שאנחנו צריכים להביא איתנו, אם אנחנו רוצים להתקדם בצורה הכי מהירה ובצורה הכי יעילה, לכל מטרה שלא תהיה.